לטויוטה יש את לקסוס, לניסן יש את אינפיניטי, ועכשיו גם ליונדה יש מותג יוקרה, והוא כמובן ג'נסיס. אם תרצו, רכב היוקרה הקוריאני הראשון בישראל. אז למרות שג'נסיס זה שם שהוא כבר די ותיק ביונדאי, ופעם זה היה יונדאי ג'נסיס, למעשה ב-2015 יונדאי הפרידה את ג'נסיס והפכה אותו לחטיבת יוקרה נפרדת. לשם כך היא גייסה את מיטב המוחות בתעשיית הרכב העולמית, והביאה ממש מבחר של אנשים מאוד מוכרים ונחשבים בתעשיית הרכב, שיפתחו דגמי יוקרה מהשלב הפיתוח. למעשה מכונית שתהיה עם יכולות דינמיות, נוחות נסיעה, אבזור, מראה של יוקרה אמיתי, לא בכאילו. כבר בשבוע שעבר שהשיקו את המותג בארץ, היו כל מיני נשמות תאורות שדאגו להגיד, יש פה יונדאי בחצי מיליון שקל, אני אוהב את זה שאנשים אוהבים לשמיץ, לא שחלילה יונדאי זה משהו רע, ממש לא, אבל הרבה אנשים שישר אוהבים, לפני שהם ראו את הרכב, לפני שהם נסעו בו, להשמיץ ולהגיד, עובדים עליכם וכל מיני דברים כאלה. מצד שני, היו גם הרבה אנשים כאלה שאמרו, אולי יש פה איזה בנטלי, בנטייגה ברבע מחיר? אולי מדובר פה אפילו בסוג של מציאה? אז עשינו בדיקה לעומק, האם מדובר ביונדאי או האם מדובר במותג יוקרה אמיתי? ובואו תראו מה גילינו. אז דבר ראשון שאנחנו נכנסים לתא הנושאים היוקרתי ובאים להסתכל ברישיונות, אז בירותיי ורבותיי, הנה התשובה, מדובר ביונדאי. לא שזה דבר רע חלילה, כן? אבל מעבר לעטיפה הזאת של הרישיונות של הרכב, שאין לי ספק שהלקוחות שירכשו את הרכב הזה יקבלו אותו כבר עם עטיפה יוקרתית של ג'נסיס, לא מצאנו שום קשר לדגמי יונדאי, ושוב, לא שזה משהו רע, אבל ללא ספק יש לנו רכב יוקרה כאן. אז הדגם שנבחן כאן הוא ג'נסיס GV80, רכב הפנאי הראשון של היצרן, מגיע לארץ להתחרות בדגמי ה-SUV 7 מושבים היוקרתיים, כמו באאודי Q7, מרצדס GLE, לקסוס RXL ועוד רבים וטובים אחרים. שפת עיצוב ייחודית של ג'נסיס זה לא מזכיר אף רכב של יונדאי. בג'נסיס הם קוראים לשפת העיצוב הזאת אלגנטיות אתלטית, והיא מתארת פחות או יותר הופעה מרשימה מאוד. למעשה בשעות הראשונות שהרכב, רכב המבחן כבר נמצא אצלנו, כמעט בכל צומת מישהו עצר ושאל אותנו, מה זה אסטון מרטין? מה זה בנטלי? אפילו אאודי קראו לזה, הרכב הזה יוצר המון המון עניין, יש לו מראה ייחודי על הכביש, מושך הרבה מבטים, יהיו שיאהבו את זה יותר, יהיו שיאהבו את זה פחות, אבל לא ספק יש לו מראה שהוא מזכיר איזה דגמים בריטיים, כמובן כמו שאני חושב גם לא מעט את בנטלי. אז לצד כל הגריל המרשים הזה, פנסים קדמיים בטכנולוגיה של לד כמובן, יש פה איזה גימיק עיצובי נחמד בצידי הרכב, המאותתים נמצאים על הכנף הקדמית ולא על מראות הצד כמו שזה נהוג במרבית הדגמים המתחרים. חישוקי גלגלים קלים 20 אינץ', מגיני דלתות שהם סוג של מראה, אם מישהו רוצה להתבונן בעצמו במראת הצד וזה קצת קטן לו, הוא מוזמן לראות את זה פה בפנורמי. שמשות אחוריות כמובן מושחרות לפרטיות יתר למי שיושב מאחור. מסילות גג סופות, גג זכוכית פנורמי עם פתיחה חשמלית ווילון חשמלי, עוד נגיע לזה מבפנים. וגם כשמגיעים לחלק האחורי של המכונית, יש פה עיצוב שהוא ייחודי לדגמי ג'נסיס, אנחנו רואים את זה גם בצמד הדגמים הנוספים של ג'נסיס שהתמקמו באולם הצוגה של היבואן. פגוש אחורי אלגנטי, אין לנו פה יציאות מפלט שמודגשות. מה שאהבתי פה זה הרבה פעמים שאני בא לכל מיני דגמים חדשים ורוצה לפתוח את המטען, אני מתחיל למשש ככה פה איפה יחביאו את הכפתור של הפתיחה. בג'נסיס אחסו חיים קלים יותר ללקוחות ומקמו את המתג של פתיחת דלת המטען בתוך הבית של המגב האחורי. דלת המטען כמובן חשמלית. אגב, יש להם פטנט נוסף, שבמקום להניף את הרגל שאתם רוצים לפתוח את דלת המטען, מספיק שתעמדו ליד החלק האחורי של הרכב עם המפתח של הג'נסיס בכיס. 4 שניות שאתם עומדים פה, הוא מזהה שאתם כנראה רוצים לפתוח את דלת המטען, והיא תיפתח אוטומטית. נפח תא המטען הוא סמלי כמובן בניצול כל שבעת המושבים,
זה מספיק למקסימום כמה שקיות בודדות מהסופר, אבל זה משהו שמאפיין גם את המתחרים. אבל יש לנו פה קיפול של השורת מושבים השלישית, קיפול חשמלי, שזה אביזר שהוא נדיר למדי בקטגוריה הזאת. אם נסתכל גם כאן למי שיושב בשורת המושבים השלישית, יש לה פה יחידת בקרת אקלים נפרדת, גם של המהירות של המעברר, גם של הטמפרטורה, מחזיקי כוסות, פתחי מיזוג, יציאות של רמקולים נוספים. דאגו להם, למי שיושב פה שיהיה לו בהחלט נוח. קיפול של השורת מושבים האמצעית היא לא חשמלית, היא קפיץ כזה שמקפל לנו ונותן לנו איזה משטח ענק. אגב, בקיפול של שורת המושבים השלישית כבר נפתח לכם פה חלל בנפח 722 ליטר, שזה בהחלט מכובד מאוד. בואו ניכנס את הנושאים, נראה מה עוד מצפה לנו. בתוך תא הנוסעים אי אפשר להתעלם מכל התחושה הזאת של הפרימיום שעוטפת אתכם. מושבי אור, אור נפה בגרסה הזאת של הלקשרי שנבחנת כאן, מושבים גם מחוממים, גם מעובררים. אגב, שבג'נסיס אומרים אור, זה אור אמיתי, לא אור בלחותי. האור הזה גם מלווה אותנו גם בדשבורד עם כל מיני תפירה מיוחדת, גם בדלתות. כל הדיפוני עץ האלה גם כאן, זה לא פלסטיק כמו שמאפיין אפילו הרבה פעמים דגמי יוקרה, אלא עץ אמיתי. האלומיניום, גם זה אלומיניום, זה לא איזה צביעה כזאת שמראה כאילו. התחושה פה היא מאוד מאוד יוקרתית, ויחד עם זאת אני באופן אישי הייתי מעדיף את הטאנוס עם הבהיר בצבע קרם. באולם הצוגה ראיתי אחד כזה, וזה נראה עוד ליגה בכלל אחת מעל, לפחות לטעמי. בנוסף, לוח שעונים דיגיטלי ניתן להתאמה אישית בטכנולוגיה של תלת מימד. אפילו המחטים פה של המד מהירות והסלד הם בצבע זהב כזה, זה נראה מאוד מאוד מיוחד. גם ההגה עצמו בעיצוב של ג'נסיס, הגה מרשים למראה וגם רך במידה נכונה ומרגיש בהחלט איכותי. כל הטיפול של הבקרת אקלים הוא כפתורי טאץ', כולל גם חימום הגה, ואפילו יש לנו פה, כמו שאמרנו, חימום מושבים ועברור מושבים. הפתחי מיזוג, תראו איזה יופי של הקו הזה, איך הוא עדין ומשתלב היטב בכל הדשבורד. המולטימדיה, 14.5 אינץ', זה גם צג מגע, וגם יש לנו פה אפשרות לתפעול דרך הגלגלת הזאת, הממשק שליטה הזה. מה שאהבנו פה, שיש ברכב הזה לא רק תאורת אווירה בכל מיני צבעים לבחירה שעוטף אתכם בלילה, אלא יש פה גם אפילו מוזיקת אווירה. מה זה אומר? יש אנשים שנוח להם להירגע עם כל מיני קולות רקע. אז אם ניכנס לזה, יש אנשים שאוהבים להירגע עם קולות של ים. בואו נגביע את זה טיפה שישמעו את זה רק. אני נמצא עכשיו כאילו בחוף הים. הגלים עוטפים אותי. יש כאלה שזה מרגיע אותם. יש אנשים שאוהבים תחושה של יום גשום. במקרה הזה יש לי באמת יום גשום היום בחוץ. אבל יש לכם מי שנוסע ביום רגיל ובא לו תחושה של גשם. אולי תרצו אווירה של בית קפה? אופה, יש פה אפילו איזה סרוויס שנשבר. מישהו ישלם על זה. אולי בכלל אתם נהנים מהאווירה של לשבת מול האח בבית, בכיף. האמת, אני לא יודע כמה זה גימי, כמה באמת מישהו ישתמש בזה או לא. אני באופן אישי שאני רוצה להירגע, אני מעדיף דווקא לנסוע בשקט שלי, אבל כל אחד והטעם שלו. יש פה איזה גימיק חביב, ללא ספק, פעם ראשונה שאנחנו פוגשים אותו. ידית ההילוכים, גם היא בסגנון של חוגה. הכפתורים פה זה בצוזה, מפעילים, מעבירים את המצב של תיבת הילוכים, פארקינג באמצע. יש לנו בורר מצבי נהיגה, כמו שאמרתי, רכב 4x4. תאי אחסון, גם מחזיקי כוסות, גם תאי אחסון מרכזי גדול מאוד שנמצא כאן מלמטה. אבל יחד עם זאת, חסר לי עוד טיפה תאי אחסון. כאן יש לנו משטח טעינה אלחוטי, קצת קשה אם רוצים, מי שאוהב לאחסן כל מיני דברים, קצת חסר תאי אחסון, בטח ברכב בגודל הזה. תאורת לד מלאה מבפנים, יש לנו ריפוד של זמש, כזה מאוד מאוד נעים למגע, מאוד יוקרתי. גג, כמו שאמרנו, עם וילון חשמלי, גם הגג, החלק הקדמי, הוא נפתח חשמלי. האווירה פה היא מאוד מאוד מרשימה, המושבים זה לא מושבים, אופה. המושבים, קצת מים, לא נורא זה אור, אפשר לנקות את זה. המושבים פה זה קורסאות מאוד מאוד נוחות,
בגרסה הזאת גם יש לנו פונקציה של מסאז' במושבים, שזה נחמד מאוד. בסעיפים של הגימיקים יש פה פסנג'ר טוק, זה אומר שאני יכול לדבר עם שורת המושבים השלישית במקום לצעוק באוטו. ברגע שאני מפעיל את זה, מה שאני מדבר פה דרך המיקרופון, הם שומעים את זה ברמקולים שלהם, שהם יכולים לענות לי אם יושבים ילדים מאחור או מבוגרים, הם עונים לי בלי לצעוק, אני שומע את זה ברמקולים אצלי, זה חביב מאוד. מצב של קווייט מוד זה עוד איזה פונקציה חביבה, אם אתם נוסעים, עכשיו זה טיול ארוך, הילדים נרדמו מאחור, אתם רוצים אבל עדיין לשמוע מוזיקה, אתם שמים קווייט מוד, אתם שומעים את זה רק ברמקולים הקדמיים, הכל מאחור המנותק, אתם שמים על חלש, אתם עדיין יכולים ליהנות מרדיו או מוזיקה ובלי להעיר את כל האוטו. הגרסה הזאת על הקשרים מגיעה גם עם מערכת שמע יוקרתית של לקסיקון עם 18 רמקולים שמפוזרים ומבטיחים פה חוויית שמע פנטסטית. בסעיף הבטיחות הדגמים מגיעים כסטנדרט עם כל מפרט הבטיחות שהדגם הזה מוצא בחול. זה אומר כמובן התראת שמירת מרחק עם בלימה אוטונומית, תיקון סטייה מנתיב עם שמירה על מרכז נתיב הנסיעה, בקרת שיעות אדפטיבית עם פונקציה של זחילה בפקקים, התראה על תנועה חוצה מאחור עם בלימה ברוורס, כמובן התראת שטח מת במראות הצד שהיא מקרינה לנו בווידאו לתוך הלוח שעונים. בוא נראה אם אני מאותת שמאלה, הוא מצלם לי את השטח המת בצד שמאל ומקרין לי אותו לרכב. אם אני מוטט ימינה, אותו דבר לחלק הימני של לוח השעונים. כמובן שאם יש לי רכב שתקוע שם, זה גם יצפצף ויתריע לי שאני לא יכול להיכנס. זיהוי תמורי מהירות בלוח השעונים, הרשימה פה היא ארוכה מאוד. גם יש בקרת יציאה פתוחה מהרכב מאחור. אם ילד בא לפתוח את הדלת האחורית ורכב מתקדם מהצד, הוא לא ייתן לו לפתוח את הדלת. המפרט כאן הוא בהחלט מרשים. אגב, לא דיברתי על זה שסקרתי את הרכב מבחוץ. אם חששתם שאין, לא חייבים לטרוק את הדלתות, סוגרים אותם קלות, יש פה סגירת וקום שמושך את הדלת וסוגרת אותו הרמטית. עם בסיס גלגלים של 295 סנטימטרים, מדובר פה ברכב מרווח מאוד גם בספסל האחורי, שלושה מבוגרים הסתדרו כאן מצוין, המושבים הם רכים ומאוד נוחים, וכמובן מתכווננים, הם נעים על מסילות, ניתן לצמצם את המרווח לרגליים כאן לטובת מי שיושב מאחור, אם אין אף אחד מאחור אפשר למשוך את זה ולהגדיל, נפתוח לנו פה מרווח מכובד. גם המשענת עצמה היא מתכווננת, ניתן לשחק איתה כל אחד לפי הזווית שנוח לו. מראות איפור אחוריות, שזה פריט גם כן מאוד נחמד, תאורת לד כמובן, פתחי מיזוג אחוריים, שקע של יציאת חשמל לטעינה של מכשירים חשמליים שלא צרכני אנרגיה גדולים, עוד צמד שקעי USB. דבר אחד שקצת מוזר לי פה, איך ברכב כזה מפואר אין לנו שליטה נפרדת לבקרת האקלים, במיוחד שלשורת המושבים השלישית יש להם בקרה נפרדת. מי שישב אגב גם במושב הימני יותר והמושב הזה מפריע לו, הוא יכול לשלוט עליו גם מפה ולהזיז אותו עם הצמד המתגים האלה, לשחק אפילו עם המשענת. אם לא יושב פה מישהו מקדימה, הוא יכול ממש לפתוח פה מרווח של לימוזינה. האווירה פה היא מאוד יוקרתית וסופר נעימה. אני חייב להודות שלמרות שפריט של חימום הגה זה משהו שאומרים למה צריך את זה בישראל, יש עדיין מספיק ימים בשנה, מספיק חודשים קרים שאתם יוצאים פתאום בבוקר כמו עכשיו 10-11 מעלות בחוץ, יש פה איזה משהו כיפי כזה להרגיש הגה מחומם. בסעיף הגימיקים אנחנו בונצים פה גם בנסיעה תצוגה עילית שמקרינה נתונים של הדרך על השמשה המרכזית, על הקדמית, וגם יש פה עוד איזה משהו נחמד שפעם ראשונה אנחנו פוגשים, זה הקטע שלפעמים אתם רוצים לכוונן את המושב תוך כדי נהיגה, ובמושבים חשמליים יש לכם יותר מדי לחצנים בצד, אתם לא יודעים מה זה מה. אז פה בג'נסיס עשו משהו נחמד, ברגע שאני נוגע בלחצנים הוא מראה לי על מה אני נוגע, נגיד עכשיו על המשענת של הכיוונון, עכשיו הוא מראה לי שזה על להזיז קדימה או אחורה. אפשר לשחק עם זה פה, זה משהו שדי חביב. פטנט ללא ספק, נחמד. על הכביש, הדבר הראשון ששמים לב לזה, כמה המכונית הזאת נוחה. יש לה מטלה אוויר ויש לה יכולת של צילום של האספלט מקדימה, שיודעת להתאים את הבולמים בהתאם לאספלט הישראלי, ומה שנקרא לגייץ את הכביש. המכונית הזאת היא באמת סופר נוחה. מתחת למכסה המנוע יש לנו מנוע טורבו דיזל, שישה צילינדרים בנפח 3 ליטרים, שמפיק 278 כוחות סוס,
ומשודח לתיבת הילוכים אוטומטית פלנטרית עם 8 הילוכים. המומנט של המנוע הזה הוא אדיר, 60 קג"מ שמתקבל כבר מסלד נמוך, מה שאומר שאם פתאום אתם לוחצים קצת על הדוושה, האוטו הזה מאיץ, נותן גז, הוא מאוד מאוד שקט, אבל כשאתם לוחצים אותו חזק, יש אפילו איזה צליל כזה, קצת ספורטיבי כזה שמגיע לאוזן, משהו בהחלט נחמד. התאוצה אגב מעמידה ל-100 קמ"ש, אורכת 6.8 שניות, המהירות המרבית מוגבלת ל-230 קמ"ש, והמכונית הזאת היא גם עם הנעה כפולה, מה שמאפשר לכם אפילו לרדת לאיזה טיולי שבילים, שטח טכני קליל ביותר. בסעיף צריכת הדלק בימי המבחן, הנעה צריכת הדלק אצלנו סביב 9.5 קילומטר לליטר בממוצע, שזה נתון יפה מאוד לרכבים בסדר גודל הזה. אז בסיכומו של מבחן, סליחה אאודי, סליחה מרצדס, סליחה BMW, כולכם יפות, כולכם חכמות, כולכם נוסעות באמת מצוין, אבל הג'נסיס הזאת היא גם הצגה על הכביש. למעשה בימי המבחן עצרו אותנו בכל מקום שהסתובבנו עם הרכב, בכל מקום שעצרנו, שאלו אותנו, אפילו היה ג'יפ של אאודי Q8 שחסם לי את הדרך וסימן לי לעצור, שאל אותי, מה זה, בנטלי? המכונית הזאת היא מושכת המון עניין על הכביש. אבל מעבר למראה הייחודי, ה-SUV הראשון של ג'נסיס הוא גם יישר קו מהר מאוד עם הטובות שבמתחרות ומציע יכולות גבוהות מאוד, רכב יוקרה אמיתי. בנוסף, גם התמחור שלו אטרקטיבי מולם, החל מ-499,000 שקלים לגרסת הכניסה או 569,000 שקל לגרסה הבחירה שנבחנת כאן, פלוס חבילת טיפולים במתנה לשלוש שנים עד 6 טיפולים, מדובר פה בהצעה אטרקטיבית מאוד. המתחרות מנגד ככל הנראה לא יישבו בחיבוק ידיים וגם הם יהפכו להיות יותר אגרסיביות באולמות הצוגה שלהם, אבל אם אתם לקוחות פוטנציאליים של הדגמים האלה, אתם חייבים לעשות עליו סיבוב וקירות.